החדשים שלו החליט לקצץ את שנות השירות של אנשים שהולכים למכינות קדם צבאיות. אנחנו אומרים שלום ליואב לביא ממכינת בארי, נכון? יואב זנתי לביא, נכון. יואב זנתי לביא ממכינת בארי בבית באר, נכון? נכון. מה המשמעות? זנתי זה לא פקיעין, סליחה? זה יכול להיות שיש לנו איזשהו קשר היסטורי, אבל אבא שלי נולד במרוקו והשם משפחה הוא מרוקאי, אז מגיע משם. אוקיי. מה זה אומר עליכם, על האנשים שהגיעו למכינה שאתה מנהל? קודם כל אני אגיד שמפעל המכינות ושנות השירות הוא רתום ומחויב לכל המשימות הלאומיות של מדינת ישראל, גם בשגרה וגם בחירום. רק כדי לסבר את האוזן, במלחמה האחרונה יש לנו כבר מעל 80 חללים, הרוגים והרוגות, בוגרי המכינות התגייסו. אבל בואו נדבר על מה שקורה במכינה עכשיו. וגם בשנות השירות. אף אחד לא חושד בכם בחוסר פטריוט. כן, אני אגיד שהצבא החליט לפני מספר ימים להודיע לנו שהוא הולך להגדיל את יעדי הגיוס במרץ הקרוב ב-1,400 בנים לוחמים, שבעצם 90% ממי שהולכים להתגייס במאמץ הנוסף הזה הם חניכים שלנו משנות השירות והמכינות הקדם צבאיות. שבאמצע השנה ייקחו אותם? שבאמצע השנה ייקחו אותם. צריך להבין ששנת המכינה היא שנת מפנה בחיים של הצעירים והצעירות האלה. הם עוברים שנת עיצוב זהותית. שם אנחנו מטמיעים בהם את תחושת השליחות הציבורית, שאיתה הם הולכים לצבא, הם יוצאים לתפקידים של פיקוד וקצונה, הם מאיישים את כל התפקידים המשמעותיים בצה"ל, הקרביים, ביחידות השדה. ספק, אבל מה אתה אומר לצבא שאומר, תשמע, אתה צודק, אנחנו מעודדים את זה ביום-יום וכל השנים, אבל עכשיו אנחנו חייבים אנשים שייכנסו לשירות. אם אנחנו חייבים שאנשים יתגייסו לשירות, אז למה לוקחים רק מהמכינות הקדם צבאיות ומשנות השירות? אני בטוח בזה. מאיפה עוד אפשר לקחת? יש מכל המסגרות הציוניות. אני דורש מהצבא לעשות בדק בית ולעשות עבודת עומק לצבא ולמשרד הביטחון. אתה לא רוצה להגיד מאיפה, אז אנחנו נדבר ישיבות ההסדר. אני אגיד, אני מרגיש בנוח להגיד, אני מצפה מהצבא וממשרד הביטחון לקחת מכולם ולייצר הוגנות בנטל של כל המסגרות הציוניות, המכינות הקדם צבאיות, מסגרות שנת השירות, ישיבות ההסדר והישיבות הציוניות הגבוהות. כולם צריכים להיות מתחת נטל על אלונקה, אבל מי שאחראי על המדיניות ולהתוות הדרך זה הצבא, זה אגף כוח אדם ומשרד הביטחון. צבאיות לא לוקחים? לוקחים 90%. לא, מישיבות ההסדר, אתה יודע שלא לוקחים? משנות א', בהשוואה אלינו לא לוקחים, הולכים להתגייס 10 חניכים, בנים לוחמים מכל מכינה, בשנת א', לעומת 0 בישיבות ההסדר ובישיבות הגבוהות בשנת א'. זה המקבילה לשנת המכינה. בישיבות ההסדר ייקחו עוד בין 150 ל-300 משנת ב' שלהם, אבל בשנת א', באמצע השנה, לא ייקחו. וזה המצב הנוכחי כרגע. צריך להגיד שאצלכם יש הרבה יותר צעירים, אצלכם במכינות יש הרבה יותר אנשים, זאת אומרת, בערך פי 2 ממה שיש שם. זה לא מדויק, יש היום בערך... צריך לבדוק את זה יחסית. זה כל מה שאני מבקש, דרך אגב. אני מבקש שהנטל יהיה יחסי, כלומר שכל אחד ייתן את הכוח היחסי שלו. אז כן מגייסים 150 מהם. צריך להגיד שיש בערך 2,000 תלמידי ישיבות הסדר שמתחילים את שנת א' שלהם, לעומת בערך 3,500 מכינות קדם צבאיות. אין לי שום בעיה שכל אחד ייקח את הכוח היחסי שלו. אתה אומר, מה-3,500 לוקחים בערך 1,200 ומה-2,000 לוקחים 0? כן. זה המספרים? כן. ברור שזה... אני רוצה... כן, בדיוק. שרת החינוך לשעבר. בדיוק. כשהייתי שרת חינוך, אני הגדלתי מאוד את מספר המכינות הקדם צבאיות, דתיות ולא דתיות, כי יש גם כאלה וגם כאלה. אולי נגיד איזה משפט? רגע, תן לשרת החינוך דרך ארץ. בטח, בטח. כן? הכל בסדר. כן? אני הגדלתי מאוד את מספר המכינות הקדם צבאיות, ומאוד מאוד קידמתי את כל הנושא הזה, וגם אחר כך שהייתי חברת כנסת, השרה שבאחרה יולי תמיר רצתה בכלל לחסל את המפעל הזה, ואנחנו לא אפשרנו את זה בחקיקה. אבל זה בסוגריים. אבל אשר למה שאתה אומר, קודם כל אני חושבת שבאין ברירה, כשיש מלחמה, אז אין מה לעשות. אבל יחד עם זה, אחרי שאמרתי את זה, אני לגמרי מסכימה שצריך לקחת גם מישיבות ההסדר, וההסדרניקים שמזמן כבר היה צריך, אגב, זה חבר'ה נהדרים. נהדרים. חבר'ה מצוינים, באמת, פשוט נהדרים. בכל קנה מידה, אנחנו רואים עכשיו מה קורה גם במלחמה. אבל בעת הזאת, בוודאי ובוודאי שאין מקום לקחת רק מהקדם צבאיות או שינשינים, זה לא משנה כרגע, ולא לקחת הסדרניקים. רגע, מיכל נורא רצתה לדבר על ישיבות ההסדר. אני רוצה להעלות נקודה לדיון שהיא בכלל לא נדונה. אנחנו ראינו בשנים האחרונות, בגלל התרומה הגדולה של אותם בני ישיבות בצבא, ובעיקר בתפקידים שהרבה חיילים לא רוצים ללכת אליהם, ליחידות חי"ר למשל, אנחנו ראינו שרבני הישיבות באים לצבא ובעצם מפעילים מנופי השפעה. אם אנחנו שולחים את מיטב בנינו למקומות שהצבא כל כך צריך, אזי יש לנו תנאים כאלה וכאלה. למשל לגבי נשים בצבא.
וזה בזמן שהצבא מכריז על כניסת נשים, ובעצם כל הפרויקטים האלה נעצרים בגלל הלחץ של רבני הישיבות. אולי באמת עכשיו הגיע הזמן שאותו לחץ שיכלו להפעיל פעם רבני הישיבות על הצבא בענייני נשים, אולי הלחץ הזה עכשיו יפחת מאוד, גם בגלל שהתרומה של אזרחים אחרים מאוד בולטת בצבא, וגם בגלל שהגיע הזמן לבוא ולהגיד לאותם רבנים, לא יעלה על הדעת שאתם תכתיבו לצבא כיצד להתנהל ביחס לנשים, על אף תרומתכם הרבה של שיווק החיילים האלה למקומות שהצבא... אוקיי, מילה אחרונה שלך, יואב. אני רוצה להגיד מילה אחרונה על המחויבות. מפעל המכינות מורכב ממכינות דתיות תורניות, ממכינות מעורבות שיש בהן חילונים ודתיים, וממכינות חילוניות. השותפות שלנו היא בתוך החברה הישראלית, וחשוב לי להדגיש את זה. וזה לא משנה את העובדה שהרבנים מפעילים לחץ מאוד כבד על הצבא. זאת המחויבות שלנו, והיא מחויבות שכוללת את כל הקהלים שדיברתי עליהם, וכולנו הולכים לספוג את הדבר הזה ביחד, והדרישה מהצבא וממשרד הביטחון היא להוגנות בנטל של כולם. רגע, מילה אחרונה של יואב. הערה קצרה בהמשך לדבריה של שרת החינוך לשעבר. אני התחלתי לבדוק את הסיפור הזה לפני שבוע, עוד לפני שהוא פורסם. משרד החינוך בכלל לא מעורב פה. הכל מתנהל מול משרד הביטחון, למרות שהם כולם כפופים למשרד החינוך, אפילו לא ידעו, היו צריכים לבדוק על מה אני מדברת. למה אני לא מופתעת? למה אני לא מופתעת? רק נאמר שביקשנו נציג של איגוד ישיבות ההסדר, הם לא שלחו, הם שלחו תגובה לקראת גיוס מרץ. מתנהל כתמיד, שיח צמוד ופורה של שותפות ואחדות בין ראשי איגוד ישיבות ההסדר לצה"ל. בימים הקרובים לאחר סגירת הפרטים ולאחר עדכון ראשי ישיבות התלמידים, נעדכן גם תקשורתית בכל הפרטים. נאמר לכם איגוד ישיבות ההסדר, שנדמה לי שהפרטים כבר הותקנו פה, אבל לא נפתח את זה שוב. יואב, המון תודה לך. תודה לכם. מחר ההחלטה...